תורה שבעל פה, הכל אמת, היה מעשה. בזמן שמאי הזקן והלל הזקן, הגיע איזה קוטי אחד, גוי. אמר לשמאי הזקן, כבוד הרב, כמה תורות יש לכם? אמר לו, יש לנו 2 תורות. זה תורה אחת, אבל בתוך התורה יש 2 דברים, יש 2 חלקים. תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אומר לו, הרב, אני רוצה שתגייר אותי. אבל? אני עושה תנאי, עושה תנאים, אתם מבינים? עושה תנאי. אני מוכן רק תורה שבכתב. תורה שבעל פה לא רוצה, לא מאמין לכם. תורה שבכתב זה החומש, 5 חומשי תורה. בראשית, שמות, ויקרא, במדבר דברים. גם הנביאים וכתובים זה נכלל כתורה שבכתב. תורה שבעל פה, כל המשניות, כל התלמוד, כל המדרשים, כל הפירוש של התורה שבכתב. אמר לו, לא מאמין לך לתורה בתורה שבעל פה. אמר לו, שמאי, תגיד, תעוף מכאן. גער בו, העיף אותו בנזיפה. אמר לו, לך מכאן, השתגעת? אתה רוצה לקבל תורה או אתה רוצה לקבל את התורות שלך? הלך להלל הזקן. הגיע להלל הזקן. אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה שתגייר אותי, אבל תגיד לי רק, אני רוצה רק תורה שבכתב. תורה שבעל פה אני לא רוצה. אמר לו, להלל הזקן אין בעיה, בוא. לקח אותו, אמר לו, לא ידע א', לא ידע כלום. איך ידע? היה גוי. ידע, לא יודע, מה, סינית, יפנית, לא יודע. אמר לו, תגיד א', ב', ג', ד', ככה, אמר לו את כל א', ב', לימד אותו. אמר לו, לך תבוא מחר. הלך, מגיע למחרתו. אומר לו, שלום כבוד הרב, באתי עוד פעם. אמר לו, מצוין. אומר לו, יאללה, תגיד תו, שין, רש, קוף. אומר לו, הרב, אתמול אמרת הפוך, מה אתה הופך את זה? אומר לו, סמכת עליי על אתמול, עכשיו אתה לא סומך על זה? אם אתה סומך עליי, סמוך גם על התורה שבעל פה. כי אם באמת האדם מאמין לבן אדם, אז לזה הוא לא מאמין. אז הוא חייך לו שהוא רק מבלבל את המוח, באמת הוא קיבל. אדם קונה שואב שוטף. מה הוא מגיע לבית? רוכב על זה כמו סוס? לא, הוא מפעיל את זה, מתחיל לנסוע קצת בבית. למה? כי הוא יודע שהאומן שיצר את זה, היבואן והחנות שמכרה לו את זה, זה שואב שוטף. זה הוא מאמין. אבל התורה שבעל פה מתחיל לעשות בעיות. תראו, הרמב"ם יבאר לנו למה באמת פתאום אדם יש להם אנשים כל מיני בעיות. לפני זה אני אספר לכם עוד סיפור. היה יהודי אחד, רצה ללמוד תורה. הגיע למורה רב. אבל רצה ללמוד תורה, אבל גם שוב, הוא היה יהודי, אבל תורה שבעל פה היה קצת משובש. הגיע למורה רב, אמר לו, תלמד איתי תורה שבכתב. תורה שבעל פה, לא, את למד אותי. אמר לו, עוף מכאן, אתה מבלבל את המוח. מה התורה שבכתב בתורה שבעל פה? זה הפירוש. גר פה ושלח אותו. הגיע לאמורה שמואל, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה ללמוד תורה, אבל רק תורה שבכתב, לא תורה שבעל פה. אמר לו, אין בעיה. אומר לו, תגיד א', אומר לו, מי אמר זה א'? תגיד ב', מי אמר זה ב'? אומר לו, תגיד, אתה בסדר? תפס את האוזן שלו, התחיל למשוך, זה לא, הוא אומר לו, מה אתה צועק? האוזן שלי. אומר לו, מי אמר זה האוזן שלך? הוא אומר לו, כולם יודעים זה האוזן שלי. הוא אומר לו, גם זה כולם יודעים שזה תורה שבעל פה. אז תורה שבכתב, אמת. תורה שבעל פה, אמת. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה שבכתב, ולא פירש לנו מה הפירוש של כל דבר, מה הפירוש של כל מצווה. ותורה שבעל פה זה פירוש של כל התורה כולה. אין מצווה בתורה שלא כתוב את הפירוש שלה, הדקדוקים והדינים לפרטים, עד הסוף בגמרא. אין מצווה כזאת. הכל לפרטים בכל הש"ס כולו. בתורה שבכתב אין פירוש. כתוב, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מי כתבתם? וקשרתם להיות על ידיך. את מי קשרתם? איך קושרים? מה קושרים? מה שמים? איך שמים? מה ספר תורה תשים על כל הידיים שלך, על המזוזה? מה? את מי קשרתם? לא כתוב. לא כתוב לא את זה ולא את זה. אין מצווה בתורה שכתוב בפירוש. אין. וגם מה שיהיה כתוב כפירוש זה רק בחלק אחד. אתם יודעים, יש 10 הלכות בתפילין, 8 הלכות או 10 הלכות, שהם ההלכה למשה מסיני. שזה יהיה בצבע, שהבתים יהיו בצבע שחור, וזה יהיה מרובע ולא עגול. כל הדברים האלה מעכבים. הלכות על גבי הלכות, שלא כתוב בתורה כלום. יש דברים שחז"ל לומדים את זה מדרשות, מאיתור לשון, מלימוד לדבר, אבל אין בתורה שבכתב שום פירוש. השאלה היא, למה? למה באמת הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את כל התורה כולה עם פירוש? את השאלה הזאת שאל
משה רבנו את הקדוש ברוך הוא. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה נותן, ריבונו של עולם בכבוד, לא כמו שאתה אומר לחברו, ריבונו של עולם, מה אתה עושה? לא זה, ריבונו של עולם בכבוד, כמו שכתוב בפסוקים, כן? ריבונו של עולם, למה אתה נותן לי רק תורה שבכתב? בכתב, תורה שבעל פה אסור לכתוב. תורה שבעל פה אסור לכתוב עד שראו שהוא מתחיל להשתכח. נכון? רבי יהודה הנשיא התחיל לכתוב תורה שבמשניות בקצרה. לכן זה רק שלב של קצרה. אחר כך בגמרא, הכל בהרחבה. למה? כי בזמן רבי ראה שמתחילים לשכוח את התורה שבעל פה. מתחילים לשכוח כל זה, אמר מהר, לכתוב. קיבל את כל מה שקיבל מרבותיו, והוא ראה והוא ידע הכל. כתב, אבל בקצרה. אחר כך הגיע זמן גמרא, והתחילו לבאר דברי המשנה. התחילו לבאר דברי המשנה, ופתאום ראו בסוף זמן הגמרא, שמתחילים לשכוח, אז כתבו את כל התורה שבעל פה, הכל בפירוש עד הסוף. וזה דברי הגמרא, תורה שבעל פה. משנה וגמרא. משנה נכתבה בסוף תקופת התנאים, חתימת המשנה, סוף תקופת התנאים, רבי יהודה הנשיא, שהוא היה נשיא ישראל, ואחר כך מתחיל תקופת האמוראים, שזה מתחיל תלמידיו של רבי יהודה הנשיא, שזה האמורא שמואל, האמורא רב, רבי חייא, רבי חייא גם כתב ברייתות, הוא בתקופת התפר יותר. רבי יוחנן, ריש לקיש, רבי יוחנן גם כתב תלמוד ירושלמי. תלמוד ירושלמי נכתב קצת לפני תלמוד בבלי. רבי יוחנן עד תלמיד של רבי, אבל הוא חי 300 או 400 שנה. הוא חי עד תקופת אביי ורבא, שזה הרבה דורות אחרי תקופת האמורא שמואל ורב. זאת אומרת, רבי יוחנן, ריש לקיש, האמורא שמואל, האמורא רב, זה אותו דור. פחות או יותר, רק רבי יוחנן יותר צעיר, וריש לקיש יותר צעירים מרב ושמואל. סוף תקופת התנאים זה רב אשי, זה חתימת התלמוד. רבינה ורב אשי זה חתימת התלמוד. הם כתבו את התלמוד בבלי. עכשיו, שרב אשי ראה שהתחילים לשכוח, גם הוא כתב את הגמרא. אז ככה זה היה דור אחר דור, ומאז נכתבה הגמרא, ומאז כותבים הכל. למה? כדי לא לשכוח. אז הכל כתוב, אחר כך תקופת הספוראים, אחרי האמוראים, גאונים, ראשונים, אחרונים, ועכשיו זה אנחנו, השתבח שם עולד. וככה התורה עברה מדור דור, ממשה רבנו עד היום הזה. עכשיו, אז שואל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה לא לכתוב תורה שבעל פה? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני יודע שבעתיד, בהמשך הדורות, יבואו אומות העולם ויגידו, תורה שלנו, תרגמו את זה לשפה שלהם. ליוונית, אסלאמית, ערבית. כל אחד יתרגם לשפה שלו, ויגיד, התורה שלנו, אנחנו העם הנבחר. הולך היהודים, לא, מה פתאום, כל אחד יבלבל את המוח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תורה שבעל פה, הפירוש של תורה שבכתב, מי שיודע אותו, זה אומר שהוא קיבל את התורה. זה אומר שהוא קיבל את התורה הקדושה. משל למה הדבר דומה? אדם שמת בלי יורשים. היה לו כספת מלא זהב, מלא כסף, מלא ככה כמה, משהו רציני שמה. אמר לי, מי אני אתן את זה? היה לו מלא חברים טובים, החליט שהוא נותן את זה לחבר טוב אחד שלו. שהוא היה חבר אמיתי שלו. ואמר לו, תשמע, הקוד של הכספת הוא ככה וככה וככה. 2, 7, 6, 5. 2, 7, 6, 5. אמר לו, אין בעיה. טוב, הוא מת, כל החברים נפרדים ממנו, וזה, הרים שמע ישראל, בוכים איתו וזה, וכל אחד חושב על הממון שלו, והוא נפטר, מלווים אותו, אוי, משה נפטר, וככה לוקחים אותו, כל אחד הבטן שלו מקרקרת מהממון, הכספת שלי, כל אחד רץ, כולם רצים לבית, כל אחד עולה על הרכב שלו, מגיע לבית ראשון, ההוא עולה על הטיוטה, ההוא עולה על ה-BMW, כל אחד רוצה להספיק, מגיעים לבית, מריבות בלגן, שמי הכסף שלי, הוא נתן לי. מגיע נחשון, חבר'ה, כולכם הביתה, אתה יודע את הקוד? לא, תראה, תשמע, אתה יודע את הקוד? אני יודע את הקוד. אתה מבלבל את המוח, אני אפתח לכם את זה. פותח לי, עושה את הקוד. מה אמרנו? 2765 זה היה? כבר אני שכחתי. 2765. פותח להם, אין איפה לברוח. מי שיודע את הקוד, הוא הכספת שלו. מי שיודע את המסתורין שלי, אומר הקדוש ברוך הוא. מה זה מסתורין? את התורה שבעל פה. תורה שבעל פה אתה לא יכול לחרטש. זה פירוש. פירוש אתה לא יכול להמציא. אם מישהו ממציא, כמו הקראים, זה שטות. למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן תורה, לא כדי שכל אחד ימציא, כן איזה תורה זה, כל אחד זה תורה של, כל אחד זה הקורקבן שלו, זה המצאות שלו. איך אתה יודע שהתורה היא תורת אמת? שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, לא נתן שלהתבלבל בה. נתן את התורה כמו שהיא, אמת לאמיתה.
אז חייב להיות פירוש. פירוש לא מומצא. אין כזה דבר פירוש מומצא. מה תגיד, שכחו? אין כזה דבר. למה? כי הקדוש ברוך הוא בורא עולם. הוא לא ייתן שהתורה תשכח. כי אם התורה תשכח, אז אולי זה בשביל מה נותן תורה. התורה היא זה ההבטחה שהיא לא נשכחת, כי זה המטרה. אם לא אין עולם, אם התורה נשכחת, תכיל את העולם, בשביל מה יש עולם. אז כל המטרה, כל המטרה בעולם, זה התורה. התורה שבכתב, חייב להיות תורה שבעל פה. תורה ולא תורה שבעל פה. מי שיודע את הפירוש, תורה שלו. מי שמחרטש, ממציא מהקורקבט, או בכלל עושה תורה חדשה כמו הרפורמים. אין להם חלק באלוקי ישראל מסכנים. כי הם ממציאים דברים מהבטן שלהם, לפי היצרים שלהם, לפי התאוות שלהם, הכל שטויות והבלים, לא מתחיל. זה לא תורה עם שיבושים, זה לא תורה, כי הכל שיבוש אחד גדול. עדיף להיות חילוני גמור, חס ושלום, עדיף להיות חילוני בכלל, אבל עדיף להיות חילוני גמור, שלא שומר כלום, מאשר להיות רפורמי, שכביכול, שאומר איזה משהו, כי הוא משבש את התורה, הופך את כל התורה כולה, מאבד את הכל. אותו דבר, קראים שמסבירים הכל לפי הבטן שלהם. הרב עובדיה היה אומר, יקחו את הרפורמים, לעתיד בעולם הבא, יגידו לו בוא. מה עשיתי? בוא. אתה אמרת שלא תבע ראש בכל משבות אחרי דווקא אש באבנים. אבל אם אתה עולה על האוטו זה לא אש? אין בעיה, חשמל זה לא אש. בוא תשב כיסא חשמל. לא. מה? זה רק לחיצת כפתור, ואתה שם כזה וכו'. רק לחיצת כפתור, לא יש, רק חשמל. איפה? ההוא גמור. השם ישמור ויציל. למה? כופר בכל התורה כולה, כופר בהשם יתברך. אדם שכופר באות אחד, בתורה הקדושה. בקל וחומר אחד, בלימוד אחד, כופר בכל התורה כולה. שואלים חז"ל, פרשת שבוע, יש לנו שתי פרשיות בערבי בחוקותיי. כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, נכון? הקדוש ברוך הוא אומר, בהר סיני לאמור, ונותן לנו דיני שמיטה. שואלים חז"ל, מה הקשר? מה בין שמיטה להר סיני? הכל ניתן בהר סיני. אז למה הקדוש ברוך הוא אומר לנו בעניין של הקדוש ברוך הוא נתן תורה לכל עם ישראל בהר סיני, זה פרשת יתרו, חזר בפרשת בית חנן. אז מה העניין? וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לאדוני. 6 שנים תזרע שדיך ו6 שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה. בשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע וחמך לא תזמור וכולי, וכל מיני דינים ופרטים של דיני שמיטה. אז שואלים חז"ל, אז למה הקדוש ברוך הוא אומר פה בהר סיני? כל התורה מהר סיני. אומרים חז"ל, רש"י מביא את זה מיד במקום הראשון בפסוק. אומר רש"י, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? והלא כל המצוות נאמרו בהר סיני. אלא מה שמיטה נאמרו כללותיה ופריטותיה, גם הכלל של המצווה, וגם הפרטים והדינים ניתנו בהר סיני. כך כל התורה כולה, הכללים והפרטים, המצוות והפירוש שלהם, וכל הדינים והפרטים, הכל ניתן בהר סיני למשה רבנו. כי כל התורה כולה ניתנה מהשם יתברך בהר סיני למשה רבנו, ומשה רבנו ככה בדורות הבאים. שואל ילקוט מעם לועז, למה כתוב משה קיבל מסיני תורה? בתחילה כתוב קיבל, אחר כך כתוב מסרה ליהושע, למה לא כתוב ונתן את זה ליהושע וקיבלה ליהושע, או יהושע קיבל ממשה רבנו? ואחר כך כתוב אותו מסירה. כתוב משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים, ונביאים מסורו אנשי כנסת הגדולה, גם פה כתוב מסורו. למה? הוא אומר, משה רבנו קיבל מ"ט שערים, והשער 50 לא קיבל. יש מקום אחד שמשה רבנו לא קיבל אותו, זה שער 50. שער 50 משה רבנו לא קיבל. זאת אומרת, משה רבנו לא קיבל הכל. לא קיבל את כל, אי אפשר, התורה זה בלי סוף. וגם מה שהוא קיבל זה בלי סוף. אבל שער 50 הוא לא קיבל. אז משה רבנו כתוב קיבל. למה? כי זה לא הכל. אבל הוא אחר כך העביר כל מה שהוא קיבל. כל מה שהוא קיבל הוא מסר. אז הביא לו את הכל, לשון מסירה. לכן כתוב, מה שקיבל מסיני תורה, הוא מסרה ליהושע. וגם יהושע, זה מסרוע, ויורד יהושע לזקנים לנביאים יהושע עשה כנסת הגדולה. גם שם כתוב, מסרוע. עכשיו השאלה הגדולה שנשאלת, למה כתוב? מה אתה מתכוון? מסיני ולא ב. ולא, נכון, 40 יום. 40 יום שמשה רבנו, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. כמה פעמים היה ב-40 יום בשמיים? 3 פעמים. 3 פעמים היה. אחרי כתוב רמוז שעמד את 40 יום, ולא ב. ולא ב. למה 3 בכלל? למה 3? פעם ראשונה משה רבנו היה בשמיים,
כדי לקבל לוחות ראשונות. אחרי 40 יום, ירד, שבר את הלוחות. הראשונות הוא עלה 40 יום? לא, זה הראשונות 40 יום. היה אמצעים של לרצות על העוון של חטא העגל. זאת אומרת, משה רבנו עלה, היה מתן תורה בז' בסיוון, בו' בסיוון, עלה בז' בסיוון, ירד בי"ז ושבר את הלוחות. עלה בי"ח וירד יום כיפור. לא, 40 יום שניים, יום כיפור יש לך עוד. כ"ט אב. אחרי כ"ט אב, עלה בראש חודש אלול וירד, האמצעים היו לרצות על העוון, אז זה היה בכעס. 40 האחרונים, שזה הפעם השלישית, זה היו ברצון, ואז קיבל לוחות שניות. יש הבדל בין לוחות ראשונות ללוחות שניות. הבדל בחיבור לתורה. זה גישה אחרת, צורה אחרת. התורה היא אותה תורה כמובן, אבל התורה הרבה יותר קשה, צריך לעמול ולהתייגע. למה? זה בגלל לוחות שניות. בגלל שזה, אחרי חטא העגל, זה הפסידו דרגה. זאת אומרת, התורה היא אותה תורה, אבל צריך הרבה יותר עמל והגיע. הלוחות הראשונות היו נס לבד. נקרא אצבע אלוהים. מה זה אצבע אלוהים? הכל מה הקדוש ברוך הוא עושה. אלא משהו שבלי מעשה אדם. ישר הקדוש ברוך הוא עשה אותו בנס, על טבעי. אבל לוחות שניות, משה רבנו עשה אותם. בגלל שמשה רבנו עשה אותם, זה דבר שהוא בדרגה אחרת. זה בלוחות, אבל לא בתורה. התורה היא אותה תורה, המצוות אותה מצוות. אז מה יצא לנו עד כאן? תורה שבעל פה, פירוש לתורה שבכתב. יש עוד מדרש חז"ל, שכתוב עוד טעם, למה הקדוש ברוך הוא לא כתב את תורה שבעל פה. בגלל שתורה שבעל פה זה בלי סוף. כי בכל פסוק ובכל דבר טמון הרבה פירושים, כמו שאתה רואה שכל התורה כולה מלאה בלי סוף של ספרי תורתנו הקדושה. אם זה מדרשי חז"ל, ואם זה גמרא, תלמוד בבלי ותלמוד ירושלמי וכל המדרשים. 60 מסכתות ו80 מדרשים. זה מחולק הרבה מדרשים, וגם המסכתות, מה חלק עם זה, אבל בעיקרון המספר הוא, כמו שכתוב בשיר השירים, 60 המלאכות ו80 פילגשים, 60 מסכתות, 80 מדרשים. וכל דברי הגאונים והראשונים והאחרונים, התורה הענקית. אי אפשר לכתוב את הכל, אין לזה סוף. לכן הקדוש ברוך הוא כתב, אמר לו לכתוב תורה שבכתב, תורה שבעל פה לא נכתבת, כדי לא לצמצם את התורה הקדושה. זה הטעם, תדעו כמה מדרשי חז"ל יש לנו, או גמרות שכתוב שהתורה הרבה יותר ממה שיש לנו אותה היום. דברים שהם לא הרבה פעמים, לא להלכה, כמו הלכות טומאה וטהרה. אנחנו לא בקיאים בהלכות טומאה וטהרה. רבי עקיבא ידע, כמו אומרת, 300 או 3,000 רק בקישואים בהלכות טומאה וטהרה. כל מיני גמרות שאנחנו רואים שהם היו בקיאים עצומים. רבי אליעזר, שהוא נפטר, לקח את שתי ידיו, לקח את שתי זרועותיו, שם על ליבו, ואמר, שהוא אמר, הפה שלי, הזרועות שלי, מה שעסקתי בתורה, רק ככלב ששם את הלשון שלו בים, המלקק מן הים, עד כדי כך. הוא אמר, וגם מה שלמדתי, אם יהיו כל העולם לבלרים, וכל האורות, כל הזה של הבהמות, יהיה אורות, קלפים, וכל הזה יהיה דיו, הים יהיה דיו, כל הדברים האלה, תיקח את הכל, תעשה מהם דיו, תעשה מהם קלפים, תעשה, כל העולם לבלרים, לא יכולים לכתוב ממה שלמדתי. וגם מה שלמדתי, זה ככלב המלקק מן הים. כמו כלב שלוקח את הלשון ועושה טיפה מן הים, ככה זה מה והוא אומר לך, תראה מה הוא כותב לך, מה שהוא למד. הוא אומר לך, זה מה שהוא למד, תראה זה בלי סוף, והוא אומר לך, כל זה ככלב המלקק מן הים. תראו מה זה התורה הקדושה כל כך ענקית, בעומק וברוחב, באיכות ובכמות. תורתנו הקדושה והמתוקה הזאת, שאין כמוה בכל העולם כולו. שום דבר לא דומה לתורתנו הקדושה והמתוקה. שהקדוש ברוך הוא זה מקור השפע שלנו. הקדוש ברוך הוא מקור השפע של כל הבריאה כולה, של כל העולם כולו. ואיך מקבלים את השפע הזה? איך מקבלים את השפע מהשם יתברך? על ידי התורה הקדושה. שזה הדבר שמקשר אותנו להשם יתברך. ישירות גם מקשר אותנו להשם יתברך. אז כתוב בחז"ל, כל דבר בתורה שבעל פה, הכל ניתן למשה רבנו. כל קל וחומר, כל דרשה, כל לימוד, כל גזירה שווה. אפילו תרגום אונקילוס, תרגום יונתן בן עזיאל. כל דבר הכי קטן, ניתן למשה רבנו. אומרים חז"ל אפילו, מגילת אסתר, שנכתבה לאחר מכן, משה רבנו קיבל אותה. וחז"ל לומדים את זה מפסוקים. כתוב בפסוק ככה, ואתנה לך את לוחות האבן, והתורה, והמצווה, אשר כתבתי לאורותם. מה זה כל האיכות הזאת? ואתנה לך את התורה, ואתנה לך את הלוחות.
אתה רוצה ואתן לך לוחות והתורה. מה זה תורה? מצווה. אשר כתבתי לאורותם. מה זה כל האיכות הלשון הזאת? אומרים חז"ל, לוחות האבן, אלו 10 הדיברות, זה הלוחות. והתורה, זו מקרא, כל תורה שבכתב. חומש. בראשית שמות ויקרא במדבר דברים. והמצווה, זו משנה. כל מה שכתב רבי יהודה הנשיא. אשר כתבתי, לא צריך לכתוב את זה עוד פעם. אני יודע שכתבת, ברור שכל זה, תורה ומצווה זה כתוב. תורה ומצווה זה פירוש. מה זה אשר כתבתי? מה זה הריבוי הזה? אלו נביאים וכתובים. לאורותם זו גמרא. מלמד שכולם ניתנו למשה בסיני. מלמד שכל הדברים האלה, זאת אומרת כל התורה הקדושה, כל התורה כולה ניתנה למשה רבנו בסיני. היה חכם גאון גדול בתקופת החידה, לפני כ-250 עד 300 שנה. רבי דוד ניטו היה בדורו, והוא חיבר ספר שנקרא ספר הכוזרי השני, מטה דן. הספר הזה הוא מוכיח ופורך את כל מוכיח מהתורה שבכתב עצמה, אפילו שקיבלנו את הכל ואנחנו לא צריכים את הדברים האלה, אבל הוא מוכיח מהתורה שבכתב עצמה, ומסברות שכליות מוכחות, שכל התורה שבכתב ניתן לה פירוש שבעל פה, וזה תורתנו הקדושה, כמו שחז"ל מפרשים אותה. הוא כותב הרבה דברים מאוד יפים, הוא כותב, הרי הקדוש ברוך הוא למה העניש את אדם וחווה? הרי הוא לא נתן להם תורה שבכתב גם. הקדוש ברוך הוא העניש אותם לשם אכלו מעץ הדעת. איך זה יכול להיות? אבל לא חיתה לו תורה שבכתב. הוא אומר, התורה שהוא ציווה אותם בעל פה, והעניש על זה. זאת אומרת, זה לא חייב להיות, יכול שהקדוש ברוך הוא נתן לו תורה שבכתב ותורה שבעל פה. קיבלו את זה מהקדוש ברוך הוא. קיבלו מהקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, זאת אומרת, אבל הציווי היה בעל פה. זאת אומרת שקיבלו על זה עונש, זאת אומרת שבעל פה זה לא כלום. הוא אומר יותר מזה, גם אחרי אדם וחווה. הקדוש ברוך הוא העניש את דור המבול. העניש את סדום ועמורה. הקדוש ברוך הוא אומר שהוא ייתן לאברהם את הזרע הנבחר. למה? כי הוא שומר את מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. איזה חוקות, איזה מצוות? מה, הוא הביא לתורה? הוא הביא לספר תורה? עשה לו מתן תורה? איזה חוקים ומצוות אתה אומר שהקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו? אלא הכל היה בעל פה. איזה דברים, מה, סדום כולם קיבלו גילוי מהשם יתברך? למה הם נענשו? הם חיו בדור אברהם, דור המבול בזמן נוח. הכל קיבלו מדור דור, שיש דברים אסורים, ויש דברים מותרים. יש עבירות, יש מצוות. הכל הם קיבלו, הכל בעל פה. אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מעניש גם על הבעל פה. אתה רואה שיש בעל פה, המושג הזה עוד לפני מתן תורה אפילו. הקדוש ברוך הוא מתן תורה נתן לנו את התורה שבכתב. אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא, הכל הבסיס, זה גם בתורה שבעל פה. אז הוא אומר לך הכל בצורה מוכחת. גם אברהם אבינו זכה שהוא קיבל את העם הנבחר בגלל שהקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע שגם הוא ימשיך את התורה לא רק אצלו אלא גם בזרעו. הוא ישתדל בכל זרעו שישמרו דרך השם. ככה כתוב בתורה מפורש. פסוק מפורש בתורה. אז אנחנו רואים שתורה שבעל פה זה לא דבר חדש. דבר אמיתי ומציאותי. וגם אי אפשר לפרש את כל התורה בלי תורה שבעל פה. אין כזה דבר. ואני אתן לכם משל פשוט. אדם לומד עברית. יש דקדוקים וכללים. כללי הדקדוק בשפת העברית, נכון? שפת לשון הקודש של התורה הקדושה. עברית זה לא אף אחד המציא את זה. לא בן יהודה ולא אף אחד. עברית זה הקדוש ברוך הוא, זה לשון הקודש, זה לשון של התורה הקדושה. זה הלשון שהייתה יחידה בעולם. אחר כך לשון הקודש בדור הפלגה התפרסה ל-70 אומות, כמו שמוכיח ספר הכוזרי, שלשון הקודש היא הבסיס והראשון לכולם. יש מדענים שחקרו מילים ומצאו בכל מיני שפות מילים שדומות לעברית, ללשון הקודש. כמו אחד מדען אמריקאי, חוקר אמריקאי. לקח דוגמה מספר 6, איך אומרים את זה באנגלית? סקס, נכון? משהו כזה. אז הוא אומר, אתה רואה, זה ממש כמעט אחד על אחד. עוד מיני מילים שאתה רואה שזה ממש דומה, כי לשון הקודש היה השפה היחידה בעולם, ובדור הפלגה, הקדוש ברוך הוא העניש אותם, והם נהיו 70 אומות, 70 לשונות. וגם זה דבר עוצמתי, אי אפשר להמציא שפה, אין כזה דבר. אתה לא יכול להגיד למדינה שלמה, חבר'ה, שפה חדשה מהיום. אתה אומר לאהרון, פוצ'ו. אתה אומר לספסל, קאצ'ה. אין כזה דבר, אנשים לא יתייחסו אליך בכלל. מה אתה תבלבל להם את המוח? אין כזה דבר שפה חדשה. אדם מגיע למקום, אז הוא שומע את השפה, הוא נכנס לזה, אבל אתה לא יכול להגיד לבן אדם ביום אחד, חבר'ה, מיליון אנשים ואתם מבחינים את השפה שלכם. זה שטויות, זה דמיון, אין כזה דבר. אתה רואה שהכל מוכח בצורה מציאותית ושכלית ופשוטה. בצורה הכי הגיונית שיכול להיות בעולם. אז הקדוש ברוך הוא נתן לו בתורה הקדושה בלשון הקודש כללים. עכשיו תיקח את הכללים של לשון הקודש, תחליף אותם עם אנגלית, והכללים של אנגלית תחליף לעברית. הכל ישתבש, אתה לא תגיע לי שום מילה נכונה, אתה תטעה במילים. מנעל תגיד ספסל,
מתקרא, תגיד פוצ'ו, אפילו צריך מילה עם משמעות. למה? כי שיבשת את הכללים והיסודות לכאן לכאן. אותו דבר תורה שבכתב, תורה שבעל פה. זה ודאי שיבוש. זה ודאי למטות מהדרך הישר. אז למה באמת אנשים ממציאים כל מיני שטויות, ממציאים כל מיני דמיונות, כדי להגיד, לא, רפורמה, כל מיני שטויות כאלה. אומר הרמב"ם, הוא אומר, הרי איך התחיל הקראים? התחיל מצדוקים וביתוסים. היה אדם שקראו לו צדוק, ואדם שקראו לו ביתוס. שתיהם היו תלמידים של אנטיגנוס שיסוכו. והיה קשה להם, ורצו לעקור. אמרו, מה, אני צריך לתפוס את זה, למצוא איזה משהו. מה הם עשו? אמר להם יום אחד, אל תהיו כעבדים משמשים את הרב, על מנת לקבל פרס. אלא יבואו כעבדים משמשים את הרב, שלום מנת לקבל פרס. והם מורה שמיים עליכם. אל תתנו לקבל פרס. תעשו את זה, שם שמיים. תהיה לכם גם יראת שמיים. אבל מה, שלא יקבלו שכר? ברור שיקבלו שכר. אמרו, לא יקבל שכר, אנחנו סתם עובדים פה. הלכו ועקרו את הכל. אמרו, מה, אבל ברור שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל תואר, לא ברא את העולם סתם בשביל בבל. ברור שברא את זה תכלית, אז בוא לתואר שבכתב ונשבש. אומר הרמב"ם, הם ניסו לחפש איזה לברוח, איזה בריחה, אבל הבריחה הזאת היא טעות. כי אמת נשארת אמת. אמת נשארת אמת. אם אדם נוסע בכביש, והם אומרים שהוא צועק, לא, יש פה ואדי. אין ואדי, אין כלום. הבן אדם נופל, מתרסק, נחתך, מתפורר. בוא, מה, אבל אתה אמרת שאין ואדי, זה לא יעזור. אם יש ואדי, יש ואדי. אם אין ואדי, אין ואדי. אמת היא אמת. זה לא יעזור מה שאדם יגיד, או מה שאדם הסביר, או מה שאדם יבהר. אומר הרמב"ם, בהקדמתו לפירוש המשנה, איזה רמב"ם מתוק. אומר הרמב"ם הקדוש, איזה רמב"ם מתוק יש פה. הרמב"ם אומר, אתה רואה מדרש חז"ל, אתה רואה מאמר חז"ל, תדע, הכל אמת, גם אם אתה לא מבין. אומר הרמב"ם היה לו חוכמה הזויה. אומר הרמב"ם, אלא מה? פשוט אנחנו לא מגיעים לעומק דעתם. אבל היום חושב אותנו הרבה מפרשים והסברים את הכל בכל הדברים שיכולים להיות. אבל פעם היה פחות. פעם היו לחכמים, זה היה פשוט. אחר כך לדורות שלנו מפרשים לנו את הכל. אומר הרמב"ם, הם היו חכמים כל כך גדולים עד כדי כך שאנחנו לא מבינים את שכלם. אומר הרמב"ם דוגמה פשוטה. אם יבוא לך מישהו, תלמד את כל החוכמות שבעולם, ולא תלמד את חוכמת האסטרונומיה וכל זה, ויגיד לך, תשמע, השמש היא במידה כזאת, והירח במידה כזאת, והמרחק בינו לבין כדור הארץ הוא ככה, וזה ככה וזה ככה. אתה לא יודע מה הוא מדבר איתך בכלל. תגידו, אתה מדבר שטויות, מי אמר לך? אומר לך הרמב"ם, תפתח ספר שלו את זה, תראה הכל מוכח. אם משהו יגיד לך, יש טעויות גם. אבל יש דברים שהם נכונים לפי העיניים של הבני אדם. אבל הוא לא בעניינים. הוא אומר לך, מה אתה מבלבל לי את המוח בכלל? השמש זה קטן, כדור אז גדול. הוא אומר, אבל הפוך, הכל מוכח, הוא לא בעניינים. אותו דבר. אדם ששכלו עמוק וגדול, הרבה דברים לא מביאים את הדקויות שלו. עד כדי כך שחז"ל אומרים, ליבן של ראשונים כפתחו של אולם. ושל אחרונים אפילו כמחט צדקית אינו. חז"ל אומרים שם אפילו לא כמחט צדקית, ואז אחר כך המורה אמרו, ואנחנו איפה, גם לא ככה ולא ככה ולא ככה. אז הרמב"ם מקצר, אומר, אפילו כמחט צדקית גם לא. כמחט שיש שם מאחור של המחט, נכון? אפילו גם זה לא. והוא אומר פסוק, כתוב בפסוק מפורש, הקדוש ברוך הוא אומר את זה. לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה, פסוק בישעיה. לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה, הפלא ופלא, והאבדה חוכמת חכמיו, ובינת נבוניו תסתתר. עד כדי כך הקדוש ברוך הוא אומר. והוא אומר הרמב"ם, למה זה נהיה? הוא אומר, זה נהיה שמאבדים את החוכמה ואת השכל, מפני 4 דברים. חולשת השכל בעצמה, חוזק התאווה, עצלות מלבקש חוכמה, ולהיטות לבקשת הנעת העולם. הוא עושה דבר והיפוכו במציאות ובדרישה. זאת אומרת, חולשת השכל במציאות, עוד רגע נראה למה, וחוזק התאווה. למה? מה הקשר אם אדם רודף אחרי תאווה ומאבד את השכל? כי הם סותרים אחד את השני. העולם הזה והעולם הבא לא עובד ביחד. דוגמה לדבר, אדם שרוצה להיות מנופח בשרירים, מה הוא עושה? הוא משתמש עם השריר, נכון? מה הקשר? ברגע שהוא משתמש בשריר, אז הוא מחזק אותו, מנפח אותו, נכון? לא בריא לעשות את זה, אבל כשאדם עושה את זה, זה מגביר את הכוח שלו. מה שהוא ישתמש בשריר, הוא מחזק ומנפח אותו, נכון? אמת. אם ככה, מה קורה בשכל? אם האדם משתמש בשכל, אז הוא מגביר את השכל. אם האדם לא משתמש בשכל, השכל מתנוון. איך האדם משתמש בשכל? התורה הקדושה. הוא מנצל את כל הכוחות התמונים
בכוחות הנפש שלו ובכוחות השכל שלו. ככה זה אותו דבר בדיוק. ברגע שאדם משתמש בתאווה, סותר את השכל. כמו שאומר הרמב"ם, לא רחוק משם באותו מקום, כי במושכל ראשון מושג, ודבר ראשון מושג מהו? תראו מה זה מושכל ראשון של הרמב"ם. שחורבן הנפש בתיקון הגוף. אתה רוצה להרחיב את הנפש? תתקן את הגוף שלך, תשקיע בחומריות. ותיקון הנפש בחורבן הגוף. אם האדם רוצה לתקן את הנפש שלו, שהוא יתגדל ברוחניות, יקרב לקודש בריך הוא, חורבן הנפש, יטבח מן התאוות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות, ולהידבק בקדוש ברוך הוא, וזה כמובן על ידי התורה הקדושה. וכן יהיה רצון ונאמר אמן.